o soy fasifem ne umadoy noy ein anovim bagef veyn teinim bateyn noy veulenovel voten loem yavum almo anachnu yoshvim osifu ונבוא אלוהי המבצור ונדמור שום כי אדוני אלוהינו אדימונו וישקנו מראש כי חוטונו לאדוני קווה לשלום ואין טוב לס מרפא בעיני ועושו מידו נשמע נחרס סוסוב, מכל מצהלו סבירוב, רועשו כל אורץ. ויבואו, ויאכלו ארץ ומלואו, עיר ויושבי בוא. כי הנני משלם יער בוכם, נחושים צפונים. אשר אין לו הם לא חש, ונשכו אסכם, נאום אדוי נוי. מבלי גיסי עלי יוגון, אולי ליבי דבוי, הנה כל שבאז בסמי, מיירץ מרחקים, אדינו אין בציון, אם מלכו אין בו מדוע יחיסוני <אח> בפסיליהם, באבלי נכור, עובר קוציר קולו כעיץ, ואנחנו לא ינושנו, על שבר בסמי הושברתי. קודרתי שמו, איך איזה כוסני, עצורי אין בגילוד עם רופן שום. כי מדוע לא לסור ארוחה רס בסמי, מי יתן ראשי מים ועיני מקור דימו, ואבקע יומו בו לא אעס. חללי וסמי, מתנני ומדבור. מלא נוי רכים ואזבוע שמי, ואלכו מאיתם. כי חולם מנועפים, עצרס בוגדים. ויד רחועץ לשוינום, קשתום שקר, ולא אל גוברו גברו כי מי אל רוא יוטוהו, ואי סיל או ידוהו נעומת איש מי רעהו ישמרו, ועל קולו אוכל תבטוחו כי חולו חוקו יעקב, וכל רע ירו אוכל ילוך. ואיש ברעהו יהוסלו, ואמץ לא ידברו. לימדו לשונם, דבר שקר אבי נילו שבתכו בשויך מרמו במרמו, מיענודה סוי שיא נעום אדינו. לא כן, כלומר אדוני צבו שנני צורפום, ובחנתים, כי איך אעשה מפני בשמי, חץ שוחות לשונו מרמוד דיבר. B'efi sholom ezrei hu yedabeh uv kirbo <speaking> yosim <in the> orbo Ha'alei lelo ef kodbom neumad oynoi Im begoi asher kozei lo sisnakem nafshi ale orim esor v'chiv ועל נעוס מדבור קינו, כי ניצסו מבלי שויבר, ולא יישמעו כל מקנה, מאויב השמיים ועד בהימו, נודדו הלכו. ונוסעתי הסירו שוליים לגלים מאונתנים.

ויאמר אדוני על עוזבו מסתור עושי אשר נוסעתי לפניהם ולא שמעו בקולי ולא הולכו בו וילכו אחרי אשר הרוס ליבם ואחרי הבעלים אשר לימדום אבוי סום לא כן, כה אמר אדוני צבו, אוה, אלוהי ישראל, הנני מאכילו, מסור מזל לענו, ואיש כסים מראש, ואפיץ אויסים בגויים, אשר לא ידעו, אימו ואבויסום, ושלחתי אחריהם מסחר, ועד כאלו יסי אויסום. כה אמר אדונו יצבו, שיזבוי ננו, וקירו למקוי ננו, סוס בוינו, ולחכומו שילחו בסבו וסיסנו עולנו נהי, ושרדנו עינינו דימו, ואף אפינו יזלו מוים, כי כל נהי נשמע מציון איך שודנו. בושנו מאוד כי עוזבנו אורץ, כי השליכו משכנוי סיינו. כי שמענו אנושים דבר אדוני, מסיקה חוזניכם דבר פיו, ולמדנו ונויסיכם נהי וישור ועוסו כינו. כי עולם אובד בכל עויננו בוא בעמנו יסיינו, להכריס אוילול מחוץ בחורים. מרחוב עוז דבר, כה נאום אדוני ונופלו נבלע סודום, כדוי מן על פני הסודה וחומר, מאחורי הקוייצר ואין מאסף. כה אומר אדוני, אל יסלל חכום וחכמו סור, ואל יסלל הגיבור בגבור סור. אל יסלל עושיר באושכו, כי אם בזוס יסלל אמי סלל, אז כל ויודע עושי, כי אני עד עוינוי חסד, משפט וצדוקו בורץ, כי ואילך הופצתי נעומד אדוינוי.